אנחנו נפתור שאלה עכשיו משאלון 581, קיץ 2011, מועד ב', בעיית תנועה. הקישור לשאלה למטה, בואו נתחיל. רוכב אופניים יצא, תמיד נקרא את השאלה מההתחלה עד הסוף. נקרא, נבין את העניינים פחות או יותר, לא ממש נבין את השאלה. אחר כך נעשה סרטוט וננסה להבין. רוכב אופניים יצא ממושב A אל מושב B. ולאחר חצי שעה יצא רוכב אופניים שני ממושב B אל מושב A. הרוכבים נפגשו, לאחר שהרוכב השני עבר רבע מהמרחק שבין B ל-A. ביום אחר יצא רוכב האופניים הראשון ממושב A למושב B, הם יצאו עוד פעם, כל אחד מ-A והוא מ-B. חצי שעה אחרי שרוכב האופניים השני יצא ממושב B אל מושב A. הרוכבים נפגשו באמצע הדרך שבין A ל-B, מהירויות הרוכבים לא השתנו, חשב את יחס המהירות של הרוכב הראשון ובין המהירות של הרוכב השני. אנחנו תכף נתייחס לזה, שימו לב שלא רוצים למצוא את המהירויות של רוכב א' ואת המהירות של רוכב ב', אלא את היחס ביניהם, את היחס, שים לב. אבל בואו נקרא את הסיפור מההתחלה ושימו לב, אנחנו הולכים לפי כלל, ברגע ששמענו פגישה, אנחנו עושים טבלה עד הפגישה, לא מעניין אותנו מכל השאלה. מההתחלה עד הפגישה. אז בואו נראה. רוכב אופניים יצא ממושב A, מושב B, אז בואו נראה. יש לנו A, מושב A, ויש B. זה שיצא מ-A ייקרא רוכב א', יצא. ולאחר חצי שעה אחרי, יוצא רוכב אופניים שני ממושב B. הרוכבים נפגשו לאחר שהרוכב השני, זה, עבר רבע מהדרך. רבע מהדרך. נפגשו, אנחנו עושים טבלה עד הפגישה, מההתחלה עד הפגישה, לא פוחדים מנעלמים ולא משום דבר. טבלה עד הפגישה, זה תמיד עובד. בואו נראה. אני אכתוב בקיצור, במקום דרך מהירות זמן, אני ארשום SVT, כאשר S זה הדרך מהירות זמן. אז יש לנו את רוכב א' ויש את רוכב ב'. מהירות רוכב א' נקרא לה X, מהירות רוכב ב' Y, סוב, אני לא פוחד מנעלמים. איזה מידע יש לי? יש לי שרוכב ב' הם נפגשו, הפגישה התרחשה, הוא עבר רבע מהדרך. רבע מהדרך. בואו נקרא לכל הדרך, מ-A ל-B נקרא לה S. שוב, X, Y ו-S, אני לא פוחד. מקסימום נראה מה יהיה בהמשך, נסתדר. לא פוחד. הוא עבר... רוכב ב' עבר רבע מהדרך, כלומר רבע מ-S. מפה עד לפה זה רבע S, הנה כבר אפשר לומר רבע S. אז כמה זה? הוא עבר, אתה משלים, נכון? 3/4 S. אם זה עבר רבע S, אז זה עבר 3/4 S. אז אפשר לרשום לו? תכף אני אעביר את זה לכתב זה. אני כבר עכשיו, כתב עשרוני. 0.25, וזה 0.75, 3/4. שתי עמודות סגור, יש לנו דרך, נבטא. זה נבטא את הזמן, דרך חלקי מהירות שווה זמן. 0.75 S חלקי X. 0.25 S חלקי Y. זה הזמן של רוכב א' עד הפגישה, זה הזמן של רוכב ב' עד הפגישה. אמרנו בסוף טבלה, או שיהיה לנו ביטוי או שתהיה משוואה. משוואה אנחנו נשאף לעשות, השוואת דרכים, השוואת זמנים או חיבור דרכים. זה בדרך כלל מה שעובד. דרכים אין לנו מה לחבר או להתעסק, כנראה זה השוואת זמנים. גם אמרו, יש לנו פה את החצי שעה שהרוכב ב' יצא אחרי. אז בואו קודם נעשה השוואת זמנים. מה זה השוואת זמנים? הזמן של רוכב א', שווה במרכאות, שווה לזמן של רוכב ב'. האם באמת הזמנים שלהם מרגע שיצאו עד שנפגשו הם שווים? לא, כמובן שלא. רוכב ב' יצא חצי שעה אחרי רוכב א'. אם אני יוצא חצי שעה אחרי רוכב א', עד הפגישה, אני רחבתי יותר ממנו או פחות ממנו זמן? אני רחבתי פחות ממנו זמן כי יצאתי חצי שעה אחריו. אני עוד ישנתי במיטה והוא עדיין היה בדרך.
אז הזמן של רוכב ב' זה זה, קצר יותר מזה. מתמטית, האגף הזה יותר קטן מזה. בכמה? בחצי שעה. אז אם אנחנו רוצים שוויון, להשוות, נוסיף לקטן חצי. ויש לנו משוואה. הוספנו לקטן חצי, ולכן יש לנו שוויון זמנים. יש לי פה X, Y ו-S, אני בטח לא הולך לפשט את המשוואה הזו. האם אפשר לצמצם את S? לא, יש לי פה חצי, אי אפשר. אני לא הולך להתעסק עם המשוואה הזו, כי יש לי פה שלושה נעלמים, קצת מפחיד. זה השלב בבחינה שאני קצת פוחד, אבל זה בסדר, אני הולך לפי הכלל הבא, אני יודע שיש לי עוד פגישה. נשאיר את זה ככה. יש עוד פגישה. בואו נראה מה קרה. ביום אחר יצא רוכב האופניים הראשון ממושב A, עדיין זה רוכב הזה, ראשון יצא ממושב A, חצי שעה אחרי שרוכב האופניים, השני יצא מ-B. הפעם זה יצא חצי שעה אחרי. חצי שעה אחרי. הפעם זה חצי שעה אחרי. הרוכבים נפגשו באמצע הדרך. באמצע הדרך זה טוב לנו. באמצע הדרך. הרוכבים נפגשו באמצע הדרך שבין A ל-B. מהירות הרוכבים לא השתנתה. כלומר, הם המשיכו לנסוע במהירות XY. חשב את יחס המהירות של רוכב ראשון ובין מהירות של רוכב שני. הם לא רוצים שנמצא את XY, הם רוצים את היחס בין המהירות של רוכב א' למהירות של רוכב ב', כלומר את זה. תכף נראה מה אנחנו עושים. עכשיו אני אעשה משוואה, אמרנו נעשה טבלה עד הפגישה. יש פה פגישה שנייה, בואו נראה. אז רוכב א', טוב כמובן המהירות לא השתנתה, X ו-Y. כל אחד כמה רחב אמצע הדרך, נפגשו באמצע הדרך, כל אחד רחב חצי מהדרך, כלומר חצי S. חצי S, חצי S. שתי עמודות סגור, יש לנו דרך, דרך, חלקי מהירות שווה לזמן. דרך, חלקי מהירות שווה לזמן. זה הזמן של רוכב א' עד הפגישה, זה הזמן של רוכב ב' עד הפגישה. נשווה זמנים כמו קודם, לא צריך להסביר את זה עוד פעם. הזמן של רוכב א' שווה במחאות לזמן של הרוכב ב'. האם הזמנים שלהם שווים? עד הפגישה לא. רוכב א' יצא חצי שעה אחרי רוכב ב'. אז הזמן שלו גדול יותר או קטן יותר? קטן יותר, כי הוא התעכב חצי שעה, לא, יצא חצי שעה אחרי, הזמן שלו יותר קטן מזה. לכן אם רוצים להשוות, נוסיף לקטן, תמיד תוסיפו לקטן או תורידו מהגדול. נוסיף לקטן כי הזמן שלו קצר יותר, נוסיף לו חצי שעה. עכשיו יש לנו שתי משוואות ושלושה נעלמים. אתם יודעים למה אבל אני לא פוחד? כי לא ביקשו ממני באמת תמצא את X, תמצא את Y. אמרו לי, תמצא את היחס בין X ל-Y. רק את היחס, כמה שווה X חלקי Y. אז לא ממש רוצים שאני אמצא את XY, ולכן אני רגוע למרות שיש לי שתי משוואות עם שלושה נעלמים. אבל בכל זאת, מה עושים? מתבוננים שלב ראשון, מסתכלים. אני אומר לעצמי, רגע, אתם רואים מה יש לנו פה? יש לנו פה חצי. בוא נשאיר את החצי לבד באגף, כלומר, את זה בוא נעביר לצד השני. את כל הביטוי הזה, 0, רבע, S, חלקי Y, אני אעביר אותו לאגף שמאל. הוא חיובי, אם אני אעביר אותו לאגף שמאל, הוא יהפוך שלילי. והחצי יישאר פה לבד. העברתי אותו, כן? במקום לכתוב את זה מההתחלה, העברתי אותו, הנה, במינוס. גם פה אני יכול להשאיר את חצי לבד. אני אעביר את זה לצד השני. זה יהיה לנו פה חצי, שווה 0.5S חלקי Y, מינוס זה, 0.5S חלקי X. זו המשוואה השנייה. זה שווה חצי, וגם זה שווה חצי. אז אם שני הדברים האלה, שני הביטויים האלה, זה וזה וזה שווים חצי, אפשר להשוות ביניהם, נכון? אפשר להשוות. הדבר הזה שווה לדבר הזה. בסדר? כי כל אחד מהם שווה חצי. אז בואו נרשום את זה פה בצורה... בואו נרשום את זה פה בצד.
0.75S חלקי X מינוס 0.25S חלקי Y, זה החצי האחד, שווה לזה. 0.5S חלקי Y מינוס 0.5S חלקי X. חברים, מי שמבין, יודע שמבין שאפשר לצמצם את ה-S'ים בכולם, מה טוב, בסדר? אבל בינתיים אני לא אעשה את זה, ואז אני קצת כבר רגוע, כי תשאר לי משוואה רק עם X ו-Y. מותר את S, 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 S לצמצם, כי בעצם אני מחלק את המשוואה ב-S ואז הוא מצמצם. אבל בואו נרכז את כל אלה, אתם רואים? זה S ו-X, זה S ו-X. אז את זה נעביר לפה. 0.5, 75S חלקי X, ועוד 0.5S חלקי X. העברתי את זה לפה. זה אני אעביר לצד השני, יש לנו 0.5S חלקי Y, וזה עובר לצד השני בפלוס. פלוס 0.25S חלקי Y. כשיש לנו אותו מכנה X, אז מותר לחבר את המונים, כן? כמה זה יוצא? תעשו במחשבון, 1.25S חלקי X. יש להם אותו מכנה, מותר לחבר את המונים. כנ"ל פה, יש את אותו מכנה, מותר לחבר מונים. זה ועוד זה, 0.5 ועוד 0.25, הוא 0.75S. עכשיו את זה, אתם צריכים לדעת שאפשר לבטל את ה-S, לצמצם. תחשבו שאני מחלק את המשוואה ב-S. ואז ה-S יצטמצם. זו המשוואה שלנו, בלי S, נמחק. מה אנחנו בעצם מחפשים? כמה זה X חלקי Y? אתם יודעים איך עושים את זה במהירות? זה מחליף מקום עם זה. X עובר לפה ו-0.75 עובר לפה. זה אני עושה, עושה את זה במהירות. מי שלא, אז בואו נעשה כפל בהצלבה. זה כפול זה, זה כפול זה. 1.25Y שווה 0.75X. נחלק ב-Y, כי אנחנו רוצים כמה זה X חלקי Y. 1.25, פה מצטמצם, שווה 0.75X חלקי Y. עכשיו נחלק ב-0.75, פה הוא מצמצם, קיבלנו 1.25 חלקי 0.75 שווה ל-X חלקי Y. זה מה שאמרתי לכם, אני מחליף ביניהם מקומות, הנה, X, 0.75. ככה אני עושה את זה מראש. זה בעצם מה שיצא פה, בואו נלך למחשבון, וייתן לנו את הביטוי מצומצם יותר, 1.25 חלקי 0.75. 5 ל-3, 5 חלקי 3, זה X חלקי Y, ביקשו את היחס הזה. בסדר? אז זה ענינו סעיף א', יש עוד סעיף ב', בואו נראה. נראה מה הסיפור שם. ידוע, ב', ידוע שאם שני הרוכבים יוצאים באותו רגע, לא זה חצי שעה אחרי זה, אלא יוצאים באותו זמן למקומות יקון צה, הם נפגשים במרחק B מאמצע הדרך שבין A ל-B. עוד פעם, אם הם יוצאים באותו זמן, נמחק את זה רגע. אם הם יוצאים באותו זמן, הם נפגשים במרחק B מאמצע הדרך. B מאמצע הדרך. זה האמצע. איפה זה B מאמצע הדרך? פה או פה? כן, מרחק B, מרחק נניח 100 מטר מאמצע. לפה או לפה? בואו נסתכל על היחס בין X ל-Y. היחס הוא 5 ל-3 בין X ל-Y, מה שאומר שהמהירות של X, X גדול יותר מ-Y, לכן היחס 5 ל-3. X יותר גדול מ-Y. כלומר, רוכב A שהמהירות שלו X, רוכב א' שהמהירות שלו X, הוא יותר מהיר. ולכן אם אמרנו למקומות תיקון צה, יצאו באותו זמן ונסו ונפגשו, מי עבר יותר דרך? רוכב א', רוכב שיצא מ-A, כי המהירות שלו יותר גדולה. אז לכן הוא עבר יותר דרך, ולכן B זה בצד הזה. הוא עבר את כל זה, וזה עבר את כל זה. עבר פחות דרך ממנו, כן? רואים שזה פחות. אוקיי. אז בואו נראה, כן, מה אמרנו? כן. אז כמה זה עבר? זוכרים שקראנו לדרך S? נשאר עם הדרך S. זה חצי S,
וזה חצי S. רוכב א', כמה עבר? רגע, מפה לפה. סליחה, מפה לפה. כן. כמה רוכב א' עבר? שימו לב, הוא עבר חצי מהדרך, חצי S, ועוד B. כמה עבר עד הפגישה רוכב ב'? הוא עבר את הקטע הזה, שזה חצי S פחות B. חצי S פחות B. שתי עמודות סגור. 0.5S פלוס B חלקי X. 0.5S מינוס B חלקי Y. סיימנו פה. מה ביקשתם בכלל? שואלים אותנו, הבא באמצעות B את הדרך שבין A ל-B. תאמר לנו באמצעות B, בתא באמצעות B, תאמר לנו באמצעות B, כמה שווה הדרך מ-A ל-B? 3B, 4B, 8B, 10B, 2.5B. בואו בינתיים אנחנו בקטע הזה, נבנה משוואה. האם הזמנים שלהם שווים? הפעם הזמנים שלהם שווים. יצאו באותו זמן והגיעו יחד, נכון? נפגשו, הגיעו אותו אחד, אז יש לנו השוואת זמנים, באמת הזמנים שלהם שווים. 0.5S ועוד B חלקי X שווה ל-0.5S מינוס B חלקי Y. אבל מפה אני יכול לבטא כמה X שווה, או כמה Y שווה. כן? אני אעשה את זה בקצרה. זה שווה זה כפול זה חלקי זה. Y שווה, תמיד עושים כפל באלכסון, זה כפול זה חלקי זה. X כפול 3 חלקי 5. אני חושב שכל אחד מכם יכול, יודע לבודד את זה. להגיד כמה Y שווה ב-X'ים. Y שווה 3 חמישיות X, שזה 0.6X. אז במקום Y אני ארשום 0.6X. זוכרים שביטלנו S, S, היה פה S, פה S, ביטלנו? כנ"ל עם ה-X. שיש שבר שווה לשבר ויש לנו בכפל. X פה, X פה, יכולים לבטל. או X פה ו-X פה, מבטלים. אז פה יש לנו 1, ופה רק 0.6. נעשה כפל בהצלבה. זה כפול זה, זה 0.6 כפול 0.5S ועוד B. שווה 1 כפול זה, 0.5S. מינוס B. רוצים שנביע את הדרך באמצעות B, כלומר S זה הדרך שלנו. אם נבודד את S ונראה כמה הוא שווה ב-B, קיבלנו את התשובה. נפתח פה סוגריים, זה 0.3S ועוד 0.6B שווה 0.5S מינוס B. S נעביר אותו לפה, זה 0.3, 0.5 פחות 0.3 זה 0.2S מינוס B שווה 0.6B. נעביר B לפה, זה 1.6B, הוא עובר בפלוס. שווה 0.2S. אנחנו רוצים לדעת כמה S שווה ב-B. S זה הדרך. 1.6B חלקי 0.2. 1.6 חלקי 0.2 זה 8, 8B. S, שזו הדרך, שסימנו כל הדרך, היא שווה 8B. זו המשמעות הבא. באמצעות B את הדרך שבין A ל-B, את כל הדרך, את ה-S שלנו. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו נפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות, ביי ביי.